היי, שיש פה לפה, הנה תמר המון חיים, ועכשיו אני מת. יש חופש, אנחנו מסיימים את החופש, אין מה לעשות בבית, אז אני אצלם לכם. כן, ואני אצלם כל יום סרטון, ועכשיו אין לי כיף. כל יום אני אצלם סרטון. סליחה. עכשיו אני מצלם עוד המון סרטונים, יש לי עוד המון סרטונים לענות לכם. ואיזה כיף! אם נגיע ל-20 אלוהים, עד היום הולדת שלי, שזה עוד המון זמן, אז אני אשמח ואגרי לכם את הפיפ"א החדשה, לא, את הפיפ"א החדשה, לא. אני פשוט אתן לכם המון כבוד. זהו.